Oui. Ese es su anillo. Lini hilo, tú lo hayas. Olé, a col, olé. Hala, ababato. Hilo, Naúl. Ababato. עולה עם הכל, מה יש לך? אתה חולה בנפשך אתה? מי עולה? מי עולה? יאללה תעלה כבר יש שפן זה אין לנו... אין לנו... עולה הכל, עולה, מה לא עולה? קח לשם, קח לשם הוא לא נותן גז, הוא עולה לא נוגע, אחלה, מה יש לך אחי? זה ג'ימיני, מה אתה חולה? יאללה, תסע, סע מפה, כמוהו זוז, אל תסתיר אותו, זוז תלם, תן גז, גז, אביב, גז הרקתם את הילדה, הרקתם לא טוב, דימה זה לא... דימה זה לא פונקציה אנה חזק, אה? לא צריך נעילות לוקם בנפשי כולם פה זה בכלל לא צריך לחוץ על הגזה איזה יופי אתה לא צריך גז בכלל שי, זה טנק אבל הוא עולה, לא נעול כן נעול עולים, עולים על ה... או, הפיתיון הנה כל הג'יפים, הנה לא צריך נעילות, תעזוב אותך איזה נעילות